אוקיי, אז בואו תגידו לי מה זה מזכיר לכם. פרה שמנה עולה מן היאור, ומיד אחריה עולות 11 פרות רזות. החלומות, החלום שלנו. ו-11 הפרות הרזות אוכלות את הפרה השמנה. כן, כן, פה שבעה פעם 11, נכון. אז מה זה אחד, מה זה... אני עכשיו מספר לכם חלום חדש. שואל אתם מה זה מזכיר, מה זה מזכיר לכם. זה היה שבע, לא? נכון, אצל פרעה זה היה שבע. אבל אני רוצה לדרוש את זה על משהו אחר, לכן אמרתי 11. 11 ופרה אחת שמנה, פרה שמנה זה 12, יש לנו 12 חודשים בשנה. מי החודש הכי שמן בשנה? תשרי. תשרי, שמן בחגים. הכי הכי שמנוני, ומה המטרה שלנו מחודש תשרי? לקחת את כל האנרגיות שקיבלנו, את הקבלת עול של ראש השנה, את התשובה של יום הכיפורים, את השמחה של סוכות, את לימוד התורה של שמחת תורה, ולהחדיר את זה בכל השנה כולה. זאת אומרת שהפרה השמנה תחדיר את השומן שלה בפרות הרזות, ולא שהם יאכלו, לא שהם יאכלו אותה, אלן. אבל מה בדרך כלל קורה אחרי החגים? מה שחוזרים, נופלים חזרה לשגרה. וזה מה שאנחנו רוצים למנוע. אנחנו לא רוצים שיהיה ששבע הפרות הרזות אוכלות את הפרה השמנה, ומה כתוב? ולא נודע כי באו אל קרבן. זאת אומרת שלא נשאר זכר לפרה השמנה. אנחנו רוצים שהפרה הזאת השמנה, הקטר של השנה, חודש תשרי הזה, הוא ישפיע בכל חודש וחודש, בכל יום ויום יהיה את העניינים האלה, את המעלות הרוחניות ואת כל המדרגות שהגענו אליו בחודש תשרי. אמן. עכשיו, כדי לבסס את העניין, אז אנחנו פותחים שנה חדשה, אז האדמו"ר הזקן, בספרו תורה אור, יש דרוש שמה, שהדיבור מתחיל, השמיים כיסי והארץ אדום רגליי. אדום, כן, כן, שרפרף. מה פירוש הפסוק הזה? הרי הקדוש ברוך הוא אין לו דמות הגוף חס ושלום, נכון? אז מה זאת אומרת? הוא צריך לשבת, השמיים כיסאי, והארץ אדום, שרפרף. איך זה יכול להיות שמדמים, הנביא מדמה את הקדוש ברוך הוא שהוא צריך כיסא, שהוא צריך שרפרף? אבל כל התורה מלאה בזה. נכון, ותמיד אפשר לשאול את השאלה הזאת, והשאלה הזאת היא תשובה. השאלה זה רק דיברה תורה כלשון בני אדם. אז דיברה תורה כלשון בני אדם. זה אחד הדברים, ודבר שני, אפשר גם עוד דבר להוסיף, שזה הכיוון שאני מכוון אליו עכשיו, שפשוט אפשר ללמוד, איך אומרים, מהפעולות שבהם הקדוש ברוך הוא מתואר, על אופנים מסוימים של המשכות רוחניות. ואני אתן דוגמה, שכתוב, מה הבדל בין בן אדם עומד לבן אדם יושב? שבן אדם יושב, ממשיך את הקומה שלו, כלפי מטה בהתיישבות. הוא היה עומד, ניצב, ועכשיו הוא התכופף והתיישב. זאת אומרת שהוא משפיל את קומתו. מה זה מסמל ברוחניות? זה מסמל את הקדוש ברוך הוא, את התורה הקדושה, כפי שהיא בעולמות העליונים, כפי שהיא ברצונו של הקדוש ברוך הוא בשורש, היא יורדת למטה-מטה להתלבש פה בעולם. זה עניין השמיים כיסאי. השמיים הם מקום התגלותו של הקדוש ברוך הוא, שהוא משפיל את קומתו, להתגלות והערה דרך השמיים. בשמיים יותר ניכר העניין הזה. גם דוד המלך אמר את העניין הזה של ראו שמיך מעשה אצבעותיך, שבשמיים רואים את גדולות השם, ככה רואים, זה כל הגלקסיות, כל הכוכבים, כל הזה, זה מספרים את גילוי כבודו ומוראו של הקדוש ברוך הוא. לעומת זאת, אדום רגליים, מה זה? שרפרף. שרפרף מטרתו בדיוק הפוך. עניינו להגביה את הרגל, לא להשפיל את הקומה כמו הכיסא, אלא להגביה שאדם שם עליו בדרך כלל הרגליים שלו מגיעות עד המפתן של הרצפה, ועכשיו אנחנו אומרים לו, לא, תקח שרפרף. אז השרפרף מגביה את הרגליים. אז אם נתבונן עכשיו בפסוק הזה, מה שהנביא אומר, הנביא בא ואומר לנו שצריך את שתי הבחינות. צריך השמיים, השמיים כיסאי, צריך את הבחינה של התורה כפי שהיא יורדת מלמעלה למטה, אבל מה צריך גם כן? צריך גם להגביה, כמו שהשרפרף מגביה את ענייני העולם הזה, ואיך מגביעים אותם? על ידי זה שמקיימים בהם מצוות. אנחנו מקיימים מצווה בעניינים שבעולם,
אז אנחנו מרוממים את החפצים שבעולם, משנים את כל המציאות בעולם, מה שנקרא עבודת הבירורים. אז בא הנביא ואומר שחייבים גם כן לא לשכוח שחוץ מההמשכות למעלה ולמטה שעושים בלימוד התורה, חייבים לבוא ולפעול יחד עם העולם. וכשאנחנו פועלים עם העולם, מה הכוונה לפעול עם העולם? הכוונה היא להחדיר את כל הרעיונות האלה הנהלים שאנחנו קיבלנו בתשרי, את השמחה, את התשובה, כל ההתרוממות הזאת, להחדיר אותה בחיי החולין שלנו היום יומיים. אז זה הרעיון הזה של השמיים כיסי וארץ אדום רגליי. אני סיפרתי לכם על סר אדמונד הילרי, זוכרות? זוכרות מי זה? אני חושבת שסיפרת את זה לפני כמה שעות, לא זוכרת על מה. נכון, זה לא נורא. לא כל כך חשוב הנושא. זה אחד שטיפס על האברסט. זוכרות אותו? אחד שקיבל תואר סר, טיפס על האברסט. אז אני אספר לכם עכשיו עוד, תראו כמה דברים לומדים מהסיפור שלו. הוא טיפס על האברסט ב-1953. ושם הוא היה הראשון שטיפס, ואחרי שהוא ירד, האנגלים עשו לו כבוד גדול, ולמעשה זה, הוא הגיע 40 מטר מהפסגה, הוא לא הגיע עד הפסגה, אבל אף אחד לא, זה לא נחשב, זה היה בעיני הבריטים, זה היה שהוא הראשון בעולם שעשה את זה, במהלך מסיבת העיתונאים, הוא הצביע על האברסט ואמר את המשפט המפורסם שלו, אברסט, אברסט, אתה הר, אתה אמנם ניצחת אותי כי אתה הר גדול, הר אימתני, אבל הבעיה שלך מצד שני, שאתה הר, והר לא משתפר. אני שנה הבאה, כך הוא אמר, אני אעבוד על עצמי כל השנה ואני אעבור, ושנה הבאה אני אגיע עד הפסגה שלך ואני נצח אותך. וכך הוא עשה באמת, 1953 הוא עלה הפסגה והיה בן אדם הראשון. יפה, סיפור מעניין. סיפור על אדם שהשקיע את כל כולו, לא ויתר וניצח את אחת ממגבלות הטבע הגדולות בעולם. טוב, אבל תראו מה הוא סיפר, מה קרה אחרי זה. כמה שנים מאוחר יותר התגלה גופה באברסט. עכשיו באו וגופה סמוך לפסגה, כאילו שמישהו אחר היה שם. כן. עכשיו באו וכל, אתה יודע, הביולוגים תיארכו מתי הגופה הזאת היא מתה, מאיזה שנה הבן אדם נולד, יכולים לדעת גם כן כמה זמן הוא היה, מצאו את הזהות של הבן אדם, קראו לו ג'ורג' משהו, הצליחו לזהות. ומסתבר שהוא נסע לאברסט שם באיזה שנה? 1924. אז, כן, אז הוא משמע היה, הוא הגיע לפסגה לפני הפרסום של סר אדמונד, הבן אדם הראשון, באו אליו עיתונאים, אמרו לו, מה זה? יש בן אדם הגיע לפניך, אתה לא בתואר הזה של הראשון שהגיע לפסגה. אז הוא אמר להם, להגיע לפסגה זה לא כל החוכמה. החוכמה היא לדעת איך יורדים מההר אחרי שעולים עליו. לכן הוא אמר, מה שהוא עשה, זה לא נחשב. כי צריך ללכת להגיע וגם לרדת. אז לעניין שלנו זה, מה אנחנו מספרים את זה? צריך לקחת את ההתעלות של חודש תשרי, אבל לדעת גם שחייבים להמשיך את זה לכל השנה כולה. שזה הרעיון של שבת בראשית. שהרבעים אמרו שאיך שאדם מעמיד את עצמו בשבת בראשית, כך הוא יהיה כל השנה. אנשים